מילן אנחנו רואים שזה לא אומר הרבה הדברים האלה. סטיבן בינתיים! ויקטור אוסימן! מלך שערי הליגה האיטלקית מראה לכולנו למה! זה העונה הזאת, כבר התחיל להם שער ענק, ואוסימן עם גול ענק. שלושה משחקים רצופים הם כובשים. וואי, זה גול. יאללה. ואין לו שום זכות לתת מפה גול. שער מדהים של שחקן מדהים בסיאו. חי שערים. שער 18 של אוסימן. אופס. אוי, זו טעות. איזו טעות של הגנת פירנטינה. והיא משלמת את השער. אמרבט. קפיאני כובש! אחרי עיבוד הכדור של קפיאן אמרבט! טעות כל כך קשה של אמרבט. נאמר זה ששחקן הראש שלו במקום אחר, שהוא מציע את עצמו למקום אחר, מאז שהוא חזר, בגרת המונדיאל, מהמונדיאל יותר נכון, זה כבר לא אותו דבר, והוא שחקן מצוין, אבל הראש שלו, הנה, אתה רואה, הראש שלו נמצא פה. סבירי, יכול לכבוש צמד! לא! כן! לא! וואו, איזו עצירה. את זה סבירי מחמיץ. הגיבור הטרגי. הפעם הוא לא הולך לאמצע. טנקוביץ' לא ראה את זה, מאמנה של סמדוריה, אולי עדיף שכך. הצלה כפולה. וגם את ההצלה השנייה, טנקוביץ' לוקח. הוא הגיע עכשיו. אה, צריך להיות פה צהוב. שים לב, פה גם מגיע צהוב, בוודאי, פבלו מרים, שים לב מה הוא עושה פה לאוריגי. זה הישר מהגרנדסלאם בתל אביב, לג'ודו. בצ'וק קצת דומה לסכים מוקי, פבלו מרים. יש שם איזה משהו. סייבד על הריבאונד, פוטס את ווייד. It will matter little in the context of the results, but individually Luis Alberto will be bitterly disappointed. רואה שטרזיץ' חסום שם באגף, נסגר שם באגף, אז לכן הוא מחזיר אחורה לאיגור. איגור עכשיו, אם מהירים את הכדור הזה, יש שני כדורים אגב על המגרש, טרזיץ' עכשיו הופך את זה. יש שני כדורים על המגרש, השופט חייב לעצור. לא, הוא הולך להוציא אותו בעצמו. גדול. אחלה שופט, תאמין, הוא רוצה כדורגל, זה שופט שאוהב כדורגל, אחי, זה שופט שאוהב כדורגל. גדול, וואלה, הפעולה הכי גדולה שלו במשחק. כן.